שלום חברים, אני אוהב מאסטר אוהב, אם אתם אוהבים וצופים ביאללה בואו נתחיל. היום אנחנו במשחק שרדות של לא יודע, נכנסתי אליו כמה דקות בשביל לבדוק אותו, לא שיחקתי כל כך, לא התקדמתי בכלל. יש לו המון לייקים, וכמו שאתם רואים באתי פה הצעתי, באמת לא יודע איך לשחק כלום, מדבר בן אדם הזה בלה בלה. הצגתי עץ. עכשיו בעיקר פה רוצה בונה, לא צריך עזרה. למה אתה רוצה עזרה? עשיתי טעות, לא מחקתי את זה. הנה, לא רוצה. פה רוצה, בסדר. הבנתי, הוא מלמד אותי בינתיים את המשחק. כן, אז כן, איפה היינו? כן, הרגע דיברתי עם מישהו שמצא בחדר, הפריע קצת. מה הוא רוצה מפה? הנה, פה רוצה, הבנתי. עצים. רק הכי מגניב שאני לא חייב ללחוץ על העכבר. פחות להתאמץ בשבילי. אני לא יודע כמה זה טוב, אבל בסדר, הנה אני קיבלתי את זה, שם את זה פה. מה זה? מה עשיתי? הסבסתי רובקס? שיט, בוא נראה רגע. לא תשמעו. שיט. אם זה לא מגיע ל10,000 לייקים אני ארג אותך. אתה מבין מה אני עובר פה? עינויים אני עובר פה. לקחו לי את הכסף, בסוף נשאר לי רובקס, אם אתם רוצים שאני... יש? אני יכול לשים עוד בן אדם? לא, נשאר גם את המשחק. מה עם זה? עוד קצת. אז למה לא עשיתי את זה בהתחלה? למה הייתי צריך לאסוף את זה בכלל? משחק לא מתוחכם כל כך, לא יודע. טבע חוצף עצים ומרוויח יותר. לא היה לי את זה, בסדר. אז בזמן הזה אני באמת מבקש מתעניינים מהסרטון, או סתם רוצים לפנק. תשימו לייק, תרשמו לערוץ, ותגידו מה אתם אוהבים. אתם אוהבים שוקו או קפה? תכתבו בתגובות. תגידו למה גם, שאני אדע. אני אישית לא אגלה לכם. רק עם הסרטון הכי טוב, אני אעשה שורטס מחר של סרטון על התגובה שיש לה הכי המון לייקים, אם אני איתה או בנגדה. איזה חתיכה. ראיתם איך הוא חתך את זה מהר? חיה הבן אדם הזה. מגניב. בסדר, המשחק הזה יש לו פה איתה. בוא נראה כמה זמן. 2 דקות, בסדר. קודם חתך את זה ממש מהר, לא יודע איך. נראה לי יש לו כוח קסם או משהו, אבל מקודם הוא עשה את זה בשלק. אז זהו, מה יש לך? מה זה? אפילו לא שמתי לב. מי שמכיר את המשחק בבקשה תעזרו לי כאילו, שיכתוב לי. יש לי עוד כמה סרטונים שעשיתי לבררות, אם אתם רוצים שאני אחזור אז תגידו לי כן, אבל זה משחק די משעמם, כאילו אני לא יודע לעשות סקאמים בו, זה עושים לי סקאמים. הייתי לוחץ. מה אני עושה? הצילו. מה זה?
בסדר. עכשיו אני... אם אני בלי זה. זה הורג אותי. חמוד, חמוד. אולי אני אעשה פה יום שאני מבזבז רובקס, אבל בשביל זה אני צריך לעשות 3 פרקים שאנחנו מגיעים ל-10,000 לייקים. וזהו. ואם אתם רוצים שאני אשחק במשחק מפחיד כמו הגן של במבן, ואני מאוד פחדן, חבר שלי לא יודע את זה, אתם צריכים להגיע למיליון סאבים. כן. בחיים לא יקרה? בדיוק. אני לא הולך לשחק משחק. רק אם הוא הולך להיות לשורט שלי בסביבות 100 לייקים, משהו כזה. לדבר הזה יש אין סוף אש, כאילו. זה מגניב. טאם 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 טאם. וואי, רק שלא תאבד לי. בינתיים היא משחק כיף, כאילו. אולי אני אעשה דברים, יש לי... אני אראה לכם מה יש לי בסטיל הבריירות, רק שתבינו. איזה מגניב, כאילו אני צריך למצוא אנשים. וואי, זה משחק גאוני, זה כמו המשחק שעולה כסף, יש משחקים כאלה שעולים כסף, אבל זה בחינם, אתם מבינים? כזה אני אוהב את רובלוקס. מה פה? מה? אוי! וואי, אני צריך לא נראה לי לסגור את הרובלוקס שלי. מפחד. המשחק הזה מחייב אותי ברובלוקס אחד. אני כבר פוחד. ואתם יודעים עוד משהו? אני קניתי מחשב גיימינג ועכשיו משחק איתו. פעם שעברה הייתי בלי מחשב גיימינג, ומי שיראה עכשיו את הסרטונים הקודמים שלי בלי המחשב גיימינג יראה שקצת היה קטעים, קצת לא היה טוב. גם לא יכולתי לעלות לכם סרטונים בלי במחשב, כי רק הייתי עושה סרטונים רק בלי הטלפון, כי המחשב שהיה לי קרס לפעמים. אבל עכשיו עשו לו איפוס ואני קיבלתי מחשב גיימינג מטורף. תסתכלו את המחשב מטורף. כמה זמן? צריך להיות, לא, זה אני אעשה לבד, במהלך סרטונים, פה אני כבר צריך... תשתעממו, מה? תלכו. הנה, אז שוב אני מזכיר לכם, תעשו לייק, סאב, פליז, בבקשה. אני מאוד מתאמץ, ואני מאוד מתאמץ. ואם אני ספספתי משהו, או שאתם ראיתם משהו ולא הלכתי אליו, תכתבו לי בתגובות. וזהו, אני יכול להגיד. אבל מה שילך אליי עם כל מקום, כאילו, ויש לך פה את המחנה. אני מתעלל בו. אני מת. מה יש? מה יש? לא, מה אתה מבין? איך אני משתרג את זה? מה זה? יש לי עובד שאני לא יכול לקחת. הנה. בסדר. זה משחק שרידות פשוט מיוחד, לא יודע מה להסביר, כאילו, משחק מאוד מאוד כיף. כן, למה הכל פה עולה אבל כסף? לא עוד פעם. בסדר, לי יש מישהו שאני מאוד אוהב, אותו קליקר, שיט, לא הורדתי אותו. בסדר, אני אעזור לכם ברגע שזה כבר יהיה מוכן. הנה, זה מוכן ומזומן. לא לוקח את זה עוד פעם. מה, בסדר, אני אקח את זה ואעזור לכם עוד פעם. כל הסרטון זה יהיה רק לחזור. כן, הנה, אספתי את זה. מה עם זה? יש לא מתכוון לעשות איזה שעה ככה עוד פעם. אני רוצה למצוא עוד אנשים. יש לי את זה.
בסדר. יש לי דבר אחד כזה. לא רוצה. מה אני? יש לי 2 כאלה ופה יש לי... למה אני לא יכול לשים? אין לי. כמה עצים יש לי? כמה זה צריך? אז אני עכשיו... להתקדם, בוא נראה כמה זה טוב. בוא נראה כמה. 11 דקות ועוד חיתוך האחריו וכל כך פיצ'ר. עושה את זה 20 דקות ואחר כך. יאללה. טם טם טם. שומעים אותי טוב? רק תגידו כאילו. אני לא סגור. אם שומעים אותי תשימו לייק. אם לא תשימו סאב. עכשיו זה אותנטי, אתה מבין? כאילו אני דיסלקט, לא יכול לשים את זה מקודם לבד. זה מעצבן. יש! אני חייב לעשות פעם אחת לבד, פעם אחת אני. שלא ייתן לי לא לעשות את זה. אבל בא לפה ספן פיראטים. זה מגניב, סוף סוף אני יכול לפלוג בים. מה אני עושה עם זה? מרגיש פתאום שאני עשיר. למה שאני אשלם לו? עכשיו הוא עובד אצלי. מה זה, אני באמת במשחק הזה נראה לי שאני דיסלקט, לא אוהב את המשחק הזה. טו על המשחק הזה, טו. לא. אהבתי מאוד את הקונטרה, כאילו, זה צריך להשתדרג וזה, אבל אני רוצה משחק ברובלוקס שיש לו עלילה, אתה מבין אותי? כאילו, מה עלילה פה? כאילו, פתאום שעשו בהתחלה, יש עלילה, צריך להציל מישהו, לא יודע, אני כאילו מתקדם בשביל להציל אותו, ואחרי זה שאני מסיים להציל אותו, בסדר, אתה עכשיו סתם פה, כאילו, זה המשך משחק, אבל אתה מבין שיש פה עלילה, באמת, מי שיודע לעצר משחק, בבקשה, תעצרו במשחק עם עלילה, כי כמו שאתה רואה, מה מחזיק אותי להיות במשחק הזה, חוץ ממכם? מה? כלום. זהו. מה הוא רוצה? מה יש? ישנת, בסדר. זה קשה כאילו, מתנהגת כשהפתעה ימים ולילות. מה כבר היא עשתה? מה איך הוא יצא לי באמצע? בוא נעשה מיליון. יאללה. סתם 50 מיליון. שחשבו מה? לא! שיט. לא בא לי. אני אחכה שהוא יעשה את זה. יש. אלא בוא נשדרג את המדורה שלי. שונא נראה לי את המשחק הזה, הוא רק רוצה שאני אעבוד. מת עליו. רואה מה המשחק הזה עושה? המשחק הזה בא, אומר לי תתקדם לשם. אז אבל אני מת, חתיכת מטומטם. לא נורא, לא אכפת לי כאילו, קרה משחק. בסדר, אתה יודע מה? נעשה מה שלא רוצה לעשות. בסוף תדעו מה? מי שלא יישאר עד הסוף לידע. ואל תרמו. אני צריך עכשיו עץ, ברזל, כאילו אבן. לא, אתה יודע מה המשחק? לא מקשיב לך, אני יודע להסתדר לבד.
לא בא לי, די, די. יש. ניצחתי את המשחק. אני חוזר, בא לי את זה. וואי, ירדתי את עצמי כל כך... כאילו באזור הזה תמיד יש בן אדם. הוא בא אחריי. כן. שוב מזכיר, אם משהו ספספתי כאילו ולא הגעתי אליו או לא מצאתי, כי אני מרגיש כאילו שאני לא מוצא פה משהו ואני צריך למצוא אותו, אז תכתבו לי בתגובות, והתגובה שתברך יהיה לייקים, הוא יהיה בן אדם הכי גאון שיש במשחק. מה? יש. מה קרה? זה בסדר. זה לא אינסופי, בסדר. זה לא אינסופי. זה באסה. החבר שלי בא לסרטון. תגיד שלא בסרטון. רגע, תגיד שלא בסרטון. הופ, שב. אילי. שלום. הנה. אז אני אחזור אליכם אחרי שאני אדבר איתו. פשוט רצה להגיד לי שעל המחשב, תודה, וואי, המחשב הזה מטורף. בסדר? יופי. עכשיו אני אלך לחקור, אני פשוט... הרוק אומרת שזה נשבר. ואני בכלל לא יודע. אני מסתפסף. יש פה משהו. לא. אוי, חייב ללכת לשם, איזה מגניב, ואחר כך יש לי פה אימפריה כאילו. וואי, אני מת, איזה משחק גאוני. אחרי זה כאילו כל זה יהיה בגלל האש הזאת. אחרי זה גם כל זה יהיה בגלל האש השנייה. ואחרי זה יש לי וואו, אני משתגע מרוב וואו. למה שמתי את זה רחוק? מה זה? אני רואה למכור אותו כאילו. בוא נראה כמה זמן. וואי, 20 דקות. אז אני אראה שזהו. זה היה הסרטון. רק יעשה את זה. דבר אחרון שאני עושה. אז כן, זה היה הסרטון. אני רגע אקטין את עצמי לגודל הזה. אז כן, זה היה הסרטון. ואם נהנתם תשימו לייק. אם לא נהנתם תשימו סאב. ואם ממש נהנתם, ממש לא נהנתם תשימו את שתיהם. אוהב אתכם. וכמו שאתם אומרים, תמיד תהיו אוהבים, ואני אוהבים, מאסטר אוהבים, אתם תמיד תהיו אוהבים, ויאללה ביי. באמצע ההקלטה, השיר שאני רציתי לשים הוא עם קופירייט, אז תיתנו לי בתגובות שירים שאני יכול לשים לפלייליסטים, בסדר? שומר לך אליכם.